טוב, סרטון נוסף שקשור לדלתות ממ"ד. בסרטון הקודם סיפרתי איך להתגונן מהמצב הזה שלא להיתקע בממ"ד, אבל הפעם צריך להסביר לאנשים איך אפשר להתגונן מכל המקרה הזה שמחבלים באים ומנסים לפרוץ כבר לדלת של הממ"ד. אז עשינו פה התקנה של שתי פריחי ביטחון כאלה שתופסים את הדלת משני הצדדים. אפילו במצב הזה אין צורך להרים את הידית למעלה בשביל לעשות את הנעילה. בואו ניכנס בפנים. יש לנו טריקה, אפשר גם להעלות את הידית למעלה, ובנוסף אנחנו נועלים עם מבריחים. עכשיו, אם מישהו ינסה לפתוח את הדלת מבחוץ, אין סיכוי. אז לכל שאלה, שמי אריק מנולנוס, הטלפון שלי זה 055-9-4-2-1-3. אתם מוזמנים להתקשר, להתייעץ. תודה רבה.